אני אגיד שלום לעידו נתניהו, שלום, רופא, סופר, מחזאי, מה שלומך? כישלון המדינה. כישלון המדינה. כן. איך אתה רואה את המצב שלנו? המצב שלנו, מבחינה פנימית, אני חושב שהוא השתפר. זאת אומרת, יש פה את הטראומה העצומה הזאת של מה שקרה בשבעה באוקטובר, אבל בכל זאת, מה שזה עשה, תוך כמה שעות, אומרת, כל מה שהאינטיפה, כל מה שאלפי הטילים במשך שנים, והאוטובוסים המתפוצצים, והמתפוצצים בבתי קפה, כל מה שעברנו, שעלה במאות על גבי מאות של הרוגים, כל מה שקרה במשך שנים, לא הועילו לשנות את דעתם של רבים מאיתנו. בשעות האלה שחלפו, שהיו בעוטף עזה, הזוועות שקרו שם, אני חושב שכן הביא לשינוי תודעתי, אני חושב שאתה צודק לגמרי, אלדד. אני רואה את זה מאנשים מעטים שמוכנים לדבר איתי, כן, מהצד השני של המפה הפוליטית. אתה כן רואה שיש כאלה ששינו את דעתם. כן, אבל אלה שמוכנים לדבר איתך זה אנשים שבלכתחילה יש להם איזושהי יכולת סובלנות כלפי הצד השני. לא, זה נכון, אבל עובדה שהם שינו את הדעות שלהם. זאת אומרת, אני חושב שאי אפשר שזה לא ישנה. את הלך הרוח אצל הפוסט-ציונים, או אצל איך שאתה רוצה לקרוא להם. זה לא ייתכן אחרת. ומכיוון שאנשים האלה רוצים לחיות, ואני חושב שזה כן שינה משהו, ואני חושב, תראה, בכל זאת יש פה איזה רוח, בכל זאת יש פה את תחושת הלאומיות שקיימת עמוק בפנים אצל כולם, או אצל הרוב הגדול, שאולי הייתה רדומה, אולי הייתה מכוסה בשכבה של על-לאומיות או פוסט-ציונות, אבל בסופו של דבר זה רק שכבה וזה פרץ החוצה. תראה, כמו שאתם שומע פה, אתם מדברים, כל הזמן מדברים על זה שאנחנו לא מבינים את הערבים, אוקיי? זה נכון, רבים מאיתנו לא מבינים את הערבים, אם כי זה לא נראה לי כך מסובך, אני חושב שז'בוטינסקי הבין את זה לפני 100 שנה, לא ברור לי מה כך מסובך. שאנחנו אומרים אנחנו לא מבינים את הערבים, זה לא בדיוק אנחנו. אנחנו, הכוונה, יהודים. הם הרבה פחות מבינים אותנו. הם לא מבינים את הכוח הפנימי שיש לנו. הם באמת חושבים שאנחנו לא עם. חושבים שאנחנו צלבנים? הם חושבים שאנחנו איזה אספסוף לא צלבנים, אספסוף כן, מין אספסוף כזה. הם חושבים שאנחנו לא עם? יש לי חתיכת חשבון איתם, אתה... וואו. חושבים שאנחנו אספסוף שהתאסף פה פליטים, קומץ פליטים, שמה שמרחד אותנו זה הדת או לא הדת, אבל שאין בנו את הרגש הלאומי, הם לא מאמינים בזה. ולכן הם כל פעם טועים. כמו שערף התא באינטיפאדה השנייה, אותו דבר. הם חשבו שבאמת ההתקפה הזאת, מה היו שיקולים של איראן, או לא היו שיקולים של איראן בקשר לערב הסעודית, אני לא יודע. אין לי ספק שהם היו בטוחים שהמתקפה הזאת תחליש אותנו, תערר את הרוח שלנו, תגרום לשבר נוסף לא כל כך טעה באינטיפאדה השנייה, במובן שדיברנו עליו מקודם, שאריק שרון נסוג מרצועת עזה אחרי האינטיפאדה השנייה ומצפון השומרון. הוא לא נסוג בגלל האינטיפאדה השנייה, נסוג בגלל דברים אחרים, הוא פחד מבעיה דמוגרפית, היו לו כל מיני שיקולים. אבל כן, גייסנו את הכוחות הוא נסוג בגלל הטרור. הוא נסוג בגלל הטרור. טוב, לא ניכנס לוויכוח הזה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת ברשותך. לדעתך, איך הגענו לאירוע הזה שקרה לנו בשמחת תורה? מה... אני יודע בדיוק כמוך, מה זאת אומרת? לא, מה... לי יש את התפיסת עולם שלי, אני שואל אותך. יש את התפיסת עולם שלי, דומה לתפיסת עולם שלך. אז תגיד אותה. תראה, אנחנו, זה ברור שאנחנו, הייתי אומר, השלנו את עצמנו במידה גדולה מאוד, באמת, בקשר לאפשרות לרצות את האנשים האלה. אנחנו משלים את עצמנו... כל השנים האלה השלנו את עצמנו לפני הקמת המדינה, השלנו את עצמנו לא כל כך בזמן הקמת המדינה. איכשהו נסוגנו מהאשליה העצמית הזאת בזמן מלחמת השחרור ואחריה. אבל מהר מאוד שבנו לזה. אתה רוצה, אתה מוותר, הם יגיעו לשלום איתך. מאז 67. לא, אבל גם לפני 67. מה, וההבלגה של שנות ה-30, והנכונות להסתפק ב... מדינון קטנה על רצועת החוף והגליל, כמו שהיה בוועידת פיל, כמו שבן גוריון הסכים, חשב שזה יביא את השלום.
זה היה לאורך כל 100 שנים של ציונות. זאת אומרת, ז'בוטינסקי היה נגד זה, אבל ההנהגה הציונית הייתה בעד זה, ורוב העם היה בעד זה. אוקיי. Okay. אותה אשליה, שאם אתה מוותר מספיק, תיתן את הוויתור האולטימטיבי, והם יסכימו לזה. לא הבנו שהרצונות שלהם הם לגמרי אחרים, שיש להם אידיאולוגיה נוקשה מאוד וקשוחה מאוד, שהיא מובילה אותם בדרך אחרת. וכמובן, אחרי זה נסוגנו, והגיע אוסלו, והגיע כל הקטסטרופה של אוסלו. אז לדעתך זה אוסלו וההתנתקות? זה חלק מהתהליך הזה. אין ספק שאוסלו, ההתנתקות, הנסיגה מדרום לבנון, כל הניסיונות האלה לעשות ויתורים שירצו אותם. אוקיי, אבל עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, ואתה צדקת... זאת הקונספציה הלא נכונה שלנו. אין קונספציה אחרת. כל פעם זה עניין טקטי, אבל הקונספציה הבסיסית שוויתור שלנו יביא אותם, את הערבים הפלסטינאים להתפשר, היא קונספציה מוטט, והיא כבר מוטט במשך 100 שנים. אוקיי, אבל אחרי שאמרנו את זה, בא השמאל והתקשורת עכשיו, וכולם בעליהום וטוענים, מה שדי מתקבל בציבור לפי הסקרים, שהקונספציה הייתה של ראש הממשלה, במשך רוב השנים, הוא היה רוב השנים ראש הממשלה, של לחיות עם החמאס. לא להכריע אותו, לספק לו, לשמור אותו כדי להציל את יהודה ושומרון, שלא תהיה שם מדינה פלסטינית. ואם הוא היה מחליט להיכנס לעזה, איך אתה מכיר את החמאס? מה שאנחנו עושים עכשיו, לכבוש את עזה. היה מישהו, הצבא היה מוכן לזה? היה מישהו מהפוליטיקאים במדינת ישראל שהיה מוכן לזה? זה אבסורדי, כל הגישה הזאת. זה ברור שלא הייתה אפשרות פוליטית לעשות את זה. ובכל מקרה, כמובן שאתה לא רוצה לאחד כוחות בין עזה ליהודה ושומרון. זה גם טקטיקה שבמידה מסוימת הייתה מוצדקת. אבל באופן מעשי, לא אי אפשר היה להיכנס לעזה ולהכריע את החמאס. זה היה בלתי אפשרי. גם ליברמן לא עשה את זה כשר ביטחון. דיבר על זה באופן תיאורטי, אבל הוא לא עשה מעשים כשר ביטחון לבצע את הדבר הזה. אף אחד לא עשה את זה. זה לא יכול היה להתקבל, זה היה בלתי אפשרי, אוקיי? אני מסכים איתך שהמחשבה שאם תשפר את התנאים הכלכליים שלהם, זה יביא לשקט, זו מחשבה מוטט, והייתה מוטט אצל כולם. נווה. יש לי שאלה, אתה לא פוליטיקאי ולא ביטחוניסט. תודה לאל, כן. אז יש לי שאלה אנושית, נקרא כן, לזה. כן, אנושית. כן. כן. כי... אני לא רגיל לזה באולפן. אנחנו... שיהיה, לא, כן. כי... יש לנו הכל מהכל, אבל תראה, אחיך, כן. אמר פעם שהוא היה רוצה להיזכר כשומר ביטחון ישראל. שהיה רוצה מה? להיזכר כשומר ביטחון ישראל. יכול להיות. ועבד הרבה על הסכם הנורמליזציה עם סעודיה. ואותו אחד עם הסוכריה של זמרי. נחבא, נחבא. יכולה להישאר. למה הפסקת? זה שלישי, בבקשה. ומעניין אותי ברמה האישיותית והאנושית, אם אתה יכול לספר לנו על איך עוברים עליו הימים האלו, ארבעת השבועות. אני לא באתי לדבר עליו, ותצטרכי לשאול אותו בהזדמנות אחרת איך עוברים עליו הימים. הוא עובד בסביב השעון, אין פה עניינים אמוציונליים, יש פה עניינים של... הוא דרוש, הוא צריך לנהל את המלחמה הזאת, צריך לנהל את המערכה המדינית והצבאית, עבודה קשה מאוד, גם באופן מלחמה מסוימת הכלכלית. זו עבודה סביב לשעון, והוא עסוק בזה, ולא בשום דבר אחר. הוא לא חלק איתך מחשבות... כמה זמן יש לך לדבר עם המשפחה? אתה ראש ממשלה, מה, כאילו... לא, זה ברור, אבל אני עדיין... אני לא צריך לשאול אותו מה עובר עליו, זה ברור לגמרי שיש לו משימה לעשות, הוא כדרכו, הוא עושה... אגב, מה עובר עליך? זה שאלות רק שמראיין שואל פוליטיקאי, מה הרגשת, נכון? כאילו, סתם מדברים אחד עם השני, נכון? מה אתה חושב אבל על מה שקורה עכשיו בציבוריות עם ההתקפה עליו והקמפיין עליו וכל האירוע שבעצם מאשימים אותו, השמאל מאשים אותו, שזה דבר מופלא שהשמאל מאשים אותו באחריות לאירוע שהוא היה לא ניצי מדי כלפי החמאס. מנהלים מלחמה פוליטית, זה קצת מזכיר לי באולפנים, מה שאתה... אני מדי פעם יוצא לי לדלג על ה-11, 12, 13, אתה רואה פה ושם דברים שהם אומרים, או שאתה רואה את זה בחדשות בגוגל, זה כמו מזכיר לי את ה... הם מנהלים בזה את הפוליטיקה שלפני המלחמה, זה מזכיר לי את אותו יפני שהיה ביערות העד שם, אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי שהיפנים הובסו, המשיך לנהל אותה מלחמה במשך עשרות שנים.
הם מנהלים באמת המלחמה הזאת, כמו היפני המסכן הזה. מה לדעתך? אבל לפי הסקרים, לפי הסקרים הוא בבעיה. בסדר, מה זה? עזוב, מה זה משנה הסקרים עכשיו? באמת, אני לא רוצה להיכנס לזה אפילו. האמת היא שלא צריך לחשוב על הסקרים, לא צריך להתייחס לזה, ואם אני אתן לך עצה, גם אתה אל תתייחס לזה יותר מדי. דברו על הדברים האמיתיים, הרציניים, ולא להיקלע ולא להיכנס לתוך המלכודת הזאת. מה אתה חושב שהוא צריך לעשות עכשיו? או שמדינת ישראל צריכה לעשות עכשיו מול האיומים, גם החמאס, גם חיזבאללה, גם איראן. אני אגיד לך מה אני אמרתי, אולי אתה לא מרגיש נוח עם השאלות שלנו פה כל כך, מה זה? אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שתפקידו ההיסטורי של ראש הממשלה נתניהו, הוא למגר את האיומים האלה, שהגענו לרגע ההכרעה, שבו הוא צריך למגר, שעכשיו יש לו את הלגיטימציה, את הלגיטימציה למגר גם את החמאס, גם את החיזבאללה וגם את איראן. מה דעתך אתה? אני לא נותן פה עצות מה לעשות, ומתי לעשות, ואיך לעשות. זה ברור שיש גם בעיה בצפון שיצטרכו לטפל בה בדרך זו או אחרת, כדי לאפשר באמת לאנשים לחזור למקומות האלה. הבעיה בדרום כנראה תיפטר בדרך זו או אחרת. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח. זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן. מי לדעתך צריך להיות שם אחרי זה? אין ספק שאנחנו צריכים לשלוט שליטה צבאית. אנחנו למדנו את זה על בשרנו אחרי אוסלו ואחרי מה שקרה ביהודה ושומרון, שלקח לאריק שרון שנה וחצי של אינטיפאדה עד שהוא חזר ונכנס להרים. אתה זוכר שדיברו על זה מה, אנחנו נחזור לשכם? שהצבא ייכנס לשכם? שהצבא ייכנס לג'נין? איפה נשמע דבר כזה? דבר אמרו על עזה. אוקיי, נכון. בסוף היינו צריכים לשלם מחיר מטורף בשביל לחזור לעזה. אני מסכים. אני רוצה לשאול משהו. תראה, לפעמים נורא קשה לראות את הדברים מתוך האירוע, זאת אומרת, אנחנו ממש בתוך האירוע. זה נכון. אנחנו לא יודעים. עכשיו, אני רוצה לשאול על בן ציון, נתניהו ההיסטוריון. זכרו לברכה. אבא שלך, זיכרונו לברכה. כן. אני חתמתי איתו יחד על עצומה נגד ההתנתקות. נגד ההתנתקות. זה מה שאני יכול להגיד. לא, אבל מעניין אותי, הוא כהיסטוריון, סתם השערה שלך, אתה לא יכול לדעת את זה. האם באמת אנחנו באירוע היסטורי? או שרק בגלל שאנחנו ב... לא מבחינת הנפגעים, הכמות... האם האירוע הזה יעצב לדעתך את מדינת ישראל אחרת לשנים הבאות, או שבגלל שאנחנו בתוך האירוע וכמות כזאת שנפגעים, אנחנו באמת חושבים שיהיה פה שינוי? תראה, אבי תמיד סבר שלנתח את הזמנים עכשיו, זה הרבה יותר קל מאשר לנתח את העבר. לנתח את העבר, אתה צריך למצוא דוקומנטים ישנים, פיסות מידע שיש לך, מתוך זה לנסות... לשחזר ולבנות ולהעריך מה קרה בעבר. אומר, נתח את מה שעכשיו זה לא בעיה בכלל. עכשיו, הוא היה היסטוריון, אני לא היסטוריון, אבל אני חושב שאין לי ספק שמה שקרה זה טראומה עצומה, וזה ישפיע עלינו, אני חושב, לדורות, בהחלט. כך אני חושב. אתה חושב שזה יכול, כמו שאחרי אוסלו הייתה, או אחרי האינטיפאדה הראשונה היה את אוסלו, ואחרי האינטיפאדה השנייה היה את ההתנתקות, אתה חושב שיכול להיות איזה סוג של מהלך של נסיגה מיהודה ושומרון אחרי האירוע הזה? לא. אני חושב שזה בלתי אפשרי. מי שרוצה להתאבד, יכול לעשות את זה. זכותו. כבר עשינו את זה. כבר עשינו את זה. אומנם בחלקים קטנים יותר, אבל... לא הבנו עד הסוף. אני חושב שהיום אנחנו מבינים עד הסוף מה המשמעות של זה, ומי הם האויבים שלנו. יש כאלה, כמוני וכמוך וכמו אחרים, שהבינו אולי עד הסוף, תמיד. יש כאלה שלא הבינו. אני חושב שהיום כולם מבינים עד הסוף, מי הם האויבים שלנו? היום עמי איילון... בסדר, עזוב, יש אנשים שבאמת הם סרוטים, מה לעשות? זה לא יעשה שום דבר. אבל אני חושב שרוב האנשים, גם כל פוליטיקאי שירצה לעשות את המהלכים האלה, הוא לא תהיה לו תמיכה ציבורית. איפה הציבור שיתמוך במהלכים האלה? תראה, רבין ופרס האמינו באוסלו, חשבו שזה יביא שלום. אבל היום שמישהו יחשוב את זה, אני לא מאמין שזה יכול לקרות. עידו נתניהו. רופא, סופר, מחזאי, וגם אח של בנימין. תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. תודה לכם. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחר כך נהיה...